לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות, אהלן שפרה. לוסי, חידה. על איזה סרט ישראלי אמרו לאחרונה, יפהפה, מיוחד, משובח, פנימה? יש לי תחושה קלה שאת מדברת על פיגומים, שמקבל בצדק את כל התשבוכות האלה. נמצאים איתנו הבמאי, מתן יאיר והשחקן אשר לקס. לילה טוב. תכף גם רונה קינן תהיה כאן, וגם תום כהן, המנצח הישראלי שכותב מוזיקה למלך מרוקו. קודם, שלושה דברים שצריך לדעת היום. אחרי שכל העולם מתאהב בגל גדות, הגיע תורו של הנשיא ריבלין. וונדר וומן הישראלית הזמינה את הנשיא להקרנת בכורה של הסרט ליגת הצדק בלוס אנג'לס. ריבלין, שהיה במקרה בעיר, הגיע לחלוק כבוד לכוכבת המצליחה, וגילה שגם הוא מעריץ הדוק. גם ג'ון טרבולטה מצטרף לסדרת הנאשמים בהטרדות מיניות. השחקן שמתמודד עם שמועות על נטייתו המינית כבר שנים, מואשם שהטריד מסאג'יסט בן 21 בזמן שהגיע לקבל עיסוי במכון בתחילת שנות ה-2000. וג'ימי קימל חוגג 50. Happy birthday, Jimmy. מנחה הלייט נייט האהוב זכה להפתעה מחבריו הטובים. במקום הפינה הקבועה, מפורסמים מקריאים ציוצים מרושעים על עצמם, המפורסמים מקריאו ציוצים מרושעים על ג'ימי קימל. You still look like a potato. But I forgot Jimmy Kimmel's name. So I googled ugly late night shows. And I got him top link. Jimmy Kimmel is not funny, neither is David Letterman. מזל טוב. You got some haters. זה כל כך כיף לראות סרט ישראלי ולחשוב כמה הוא טוב וחכם, ואני שמחה לומר שזאת הייתה בדיוק החוויה שלי אחרי שראיתי את פיגומים של מתן יאיר. המורה, אתה נשוי? כן. מה אשתך עושה? היא משוררת, והיא גם מורה לספרות. ילדים יש לכם? לא. באמת? אז למה אתה מחכה? תחשוב שעוד לא הכרת את האנשים שאתה אוהב הכי הרבה בעולם. בת כמה אשתך, רמי? לילה טוב לבמאי מתן יאיר ולשחקן הראשי אשר לקס. אני רק בתור הקדמה אגיד רגע שאומנם הסרט אולי לא מתבסס אחד לאחד על אירועים שקרו במציאות, אבל הוא כן בהשראת המציאות. מתן באמת הייתה המורה לספרות של אשר, אשר באמת עובד בפיגומים. והשאלה היא, באיזה שלב החלטת לקחת את הסיפור הזה ולהפוך אותו לסרט? זה קרה לפני בערך 4 שנים, כשלימדתי בתיכון. והייתי בתקופה כזאת של איזושהי מצוקה שלי עם המקצוע שאני מלמד, ספרות, חבר'ה בגיל של אשר, 17-18, חבר'ה שלא כל כך מנה אותם לימודים, ושאלתי את עצמי מה אני עושה כאן בכלל, בשיעורים הללו, בכיתה, ותחושות כאלה שלא רואים אותך, שלא שמים לב אליך. המצוקה הזאת עולה גם מהסרט, מרגישים את ה... כן, זה סיפור כאן על שני אנשים שהמערכת לא רואה אותם, הסביבה לא רואה אותם, המורה והתלמיד, והמפגש הזה ביניהם, שכל אחד בסופו של דבר משפיע על החיים של השני. הסרט מצולם כמעט דוקומנטרי מבחינת הצילום. אתה ניסית לייצר איזה מסמך חברתי? זה גם סרט אקטיביסטי? ביקורתי? אני דווקא חושב שהוא די יציב ודווקא לא כל כך הארדקור, למרות שאני שומע כמובן אחרת, אבל לא רציתי ליצור איזשהו מסמך שהוא ביקורתי, אלא לספר איזשהו סיפור שהוא אנושי בין שני אנשים שנוגעים אחד בנשמה של השני. אשר, אתה משחק דמות שגם יש לה את השם שלך, גם סיפור חיים מאוד מאוד דומה, אתה גם עובד בפיגומים, גם אותו סיפור בערך בתיכון, אתה מרגיש שאתה מצליח ליצור איזושהי הפרדה בינך לבין הדמות, כי שחקנים בדרך כלל עוברים את התהליך ההפוך של להיכנס לתוך דמות. אתה מרגיש שאתה מצליח? אז היה הסצנות שכן הייתי צריך לעשות את ההפרדה שהן היו זרות לי, כמו הסצנות עם יעקב והסצנות בבית, אבל היה סצנות שמאוד התחברתי אליהן, כי זה דברים שקרו לי בעבר, או דברים כאלה שזה היה לי, אז היה לי קל להיכנס אליהן. אז איך זה לחזור לתיכון? כי לפחות ממה שרואים בסרט, זה לא נראה שזה מקום שהיית אמור להתגעגע עליו יותר מדי. האמת, זה כיף, זה היה חוויה, כי פעם חזרתי בתור שחקן לבוא ולצלם סרט, שזו הייתה חוויה אדירה, והיה לי ממש כיף ביחס הפעם בתיכון. אגב, היו דברים שמתן כתב, היית צריך קצת להתווכח איתו עליהם, דברים שלא, אולי לא תאמו את המציאות או את האופי שלך, את הדמות כמו שאתה ראית אותה? היו דברים שלא תאמו את המציאות, אבל לקחתי את זה בחשבון, באתי לשחק בתור שחקן.
סתם דוגמה, אני אוהד מכבי תל אביב שרוף, ומתחיל הסרט שאני צועק יאללה הפועל. אני צועק יאללה הפועל, זה הדבר הכי קיצוני בעולם. שבר אישיותי עמוק. כן. עכשיו, אני יצאתי מהסרט בתחושה שאתה כוכב, ושמעתי שאתה בכל זאת חזרת, אתה ממשיך לעבוד בפיגומים. אתה שוקל לשנות את זה? אתה שוקל לחזור לקולנוע, לשחק, אתה מחפש תפקידים? אני, את האמת, הציעו לי קצת תפקידים. אני מנסה לשלב את זה, אבל אני בינתיים בפיגום. אם יבוא לי זה תפקיד ממש טוב, שאני אראה שהוא יושב עליי טוב, וגם אני אתקבל כמובן, אז כנראה שאני אעשה עוד פרויקט. מה החלום? יש כזה? להיות קבלן פיגומים גדול. יאללה. זה החלום. בוא נעשה פרויקטים ביחד. למה לא? מתן, מהצד שלך בתור במאי, לא חששת לקחת כמות כזו גדולה של שחקנים שהם למעשה בכלל לא שחקנים, בלי רקע? לא, כי הם כולם היו תלמידים שלי ולימדתי אותם, וידעתי שיש איתם חיבור טוב, וידעתי שיש להם פרצופים מעניינים, מלאי אופי. ולגבי אשר, שהוא משחק את התפקיד הראשי, אז לא היה לי ספק שהוא האדם לעשות את התפקיד, והתפקיד נכתב בהשראה שלו, וידעתי ש... וכתלמיד, נניח, יש שם סצנות שהן לא פשוטות. כן, אז אשר כתלמיד, הוא היה תלמיד היום ונורא. הוא היה תלמיד בעייתי, והיה קשה ללמד אותו, והוא היה עושה בשיעור מה שהוא רוצה בבית הספר, רק חיכיתי שהשנה תסתיים ושהוא יגמור את הבגרויות והוא ילך. אבל יחד עם זאת, ראיתי שיש שם משהו מיוחד, ושהוא יכול לככב. אתה יודע, מתן אמר שהסרט הוא על שתי דמויות שלא כל כך רואים אותן. המערכת לא רואה אותן. אתה מרגיש? אתה מזדהה עם הדבר הזה? אז אני בקטע הזה קצת חולק עליו, כי אני מרגיש שהמערכת ממש לא פספסה אותי. עם כמה שהייתי ילד המופרע והילד הבעייתי, יש לי תעודת בגרות, ו... ממש, היו מורים שממש נלחמו עליי ועזרו לי בפרויקטים, אם זה לרדת עוד שנה וללמוד כאילו בתור ילד בכיתה י' ב' להשלים עם ילדים בכיתה י' להיכנס איתם לשיעורים, והיה לי אפילו שיעור עם תלמידים בכיתה י' כאילו עם כל, עם כל השכבות הבית ספר. את חושבת שהבית ספר השקיע בכל 16 תלמידים בכיתה אותו דבר? לא. תודה רבה שבאתם לדבר איתנו על הסרט הזה, אני רק יכולה להמליץ באמת, המלצה הכי חמה, לכו לראות פיגומים. ואני מצטרפת להמלצה. האיש שתכף תראו בכתבה עובד בשביל מלך מרוקו, וזו לא בדיחה גזענית, אלא העבודה האמיתית של המנצח תום כהן. הוא אחד המוזיקאים המפורסמים בעולם בתחום התזמורות, המנצח של תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, ומחלק את זמנו בין 4 יבשות בערך, התלווינו אליו ליממה שהתחילה והסתיימה בנתב"ג. בוקר יום שלישי, נמל התעופה בן גוריון, המנצח תום כהן והזמר דוד דאור שווים מקונצרט במונטריאול. ביי מתוק, תודה רבה, נפגש בערב. יאללה, תנוח, אין לנו הרבה זמן. אל תיתנו למזוודה הגדולה לבלבל אתכם, הוא כאן רק לכמה שעות. לפני 10 שנים, כשהוא בן 24 בלבד, התמנה למנצח ולמנהל האומנותי של תזמורת ירושלים מזרח ומערב. תזמורת המורכבת מכלים קלאסיים מערביים ומזרחיים. בגלל שהתזמורת פה בארץ היא תזמורת כזו ייחודית, ומזמינים אותי למקומות בעולם להקים תזמורות באותו מבנה. חלק מהתזמורות הוא ממשיך ללוות גם כמנצח, כך בקנדה, בבלגיה וגם במרוקו. הוזמנתי לשם להקים תזמורת שמנגנת למעשה את המוזיקה שלהם, הפתחימוה המרוקן, המוזיקה, המורשת המרוקאית, קצת קרח לאסקימוסים, רק כפוך. הערב הוא חוזר לתזמורת האם לפתיחת סדרת הקונצרטים מזרח ומערב בבית האופרה. זה באמת מבחינתי איזושהי אבן דרך מאוד מאוד משמעותית. האופרה מכירה באיכות של מה שאנחנו עושים, וזה שזה מוזיקה קלאסית גבוהה אחרת. אתה מראש? בשנים האחרונות הוא מתגורר בבריסל עם אשתו ובנו הפעוט, וכשהוא מגיע לארץ, מחכה לו מיטה אצל אביו בשכונת התקווה בתל אביב. שלום. ברית חיבוק. אוי, שמתי סוכר מההתרגשות. שתי עם סוכר פעם אחת, נו? הטיסה שלי יותר מוקדמת ממה שחשבתי. אז אתה קיבסתי מצעים והכל? לא, אני עוד 3 ימים עוד פעם פה. הוא החל את דרכו בקונסרבטוריון בבאר שבע, במוזיקה קלאסית, ואז נוצר החיבור עם התזמורת האנדלוסית. וראיתי עליו שהוא מתחיל כזה להיקרה בין עולמות. במוזיקה הקלאסית המערבית, האומן הוא מעל הקהל. במוזיקה המזרחית, האומן הוא מתחת לקהל, האומן הוא משרת של הקהל. התפקיד שלו
לשמח או לרגש, והמקום הזה זה מקום שאני באופי שלי הרבה הרבה יותר מתחבר אליו. המקום שהוא נותן גם למוזיקה הזו וגם לאנשים שאוהבים את המוזיקה הזו, זה משהו שאפשר להתגאות בו. אל תסמיק. המון סוכר. כפית אחת. המון סוכר. לא שאיפה אני נמצא בעולם, יש לי את שתי המשפחות שלי, המשפחה שלי, אשתי והילד. נעשה כיוון? לא. והמשפחה שלי שהיא התזמורת שלמעשה בעשר השנים האחרונות זה פרויקט החיים שלי. כיף לראות אתכם, כיף להיות בבית. מעבר לאיכות המוזיקלית, הכוח של התזמורת הזו בסופו של דבר הוא גם מאוד מאוד בהרכב האנושי והחברתי שלה. כל הפריפריה הישראלית התקבצה בתוכה. אנחנו חייבים להתחיל קדימה, בוא. תמיד כשאני מגיע לבמה, זה רגע סוריאליסטי. זאת אומרת, לחשוב שגם כל האנשים האלה יושבים מולי ומוכנים לנגן עבורי או איתי, וגם כל האנשים האלה יושבים מאחוריי, בגבי, ונמצאים שם, זו זכות ענקית. אנחנו פותחים עם קונצרט שהוא כולו השנסונים המפורסמים והידועים ביותר, בעיבודים ערביים, מזרחיים, אנדלוסיים. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי. אני שר על דברים אשר בני העשרים לעולם לא יבינו. אני מנסה לעשות שילוב שבעיניי הוא אחד מהדברים הכי יפים במוזיקה, שזה השילוב של המזרח והמערב. מקצוע שבוחר אותך, אתה לא בוחר אותך. מזל, אז אתה גם חי ממנו טוב. אבל אם אתה, יש לך פחות מזל, עדיין אין לך ברירה אחרת, זה מה שאתה עושה. אני מקווה שזה אף פעם לא ייגמר לי, זה גם יכול לקרות, שפתאום יום אחד אני אתעייף מאוד. החיים מלאים בהתרחשות. זה נראה לי הרבה יותר מעניין מאשר לקום כל בוקר וללכת למשרד. אז אני נוסע בעולם, מסתובב, חוזר הביתה, וכל מה שרוצה זה כוס קפה שמכינים כמו שהוא אוהב. ושמים לו סוכר. זה הוויכוח הקבוע אצלנו בבית גם, אגב. האמת? כן. איך שותים את הקפה? בלי סוכר. אז מחר בערב תיפתח תזמורת ירושלים, מזרח ומערב, סדרת מופעים בתיאטרון ירושלים, במבולו. לוסי, עכשיו תקשיבי למשפט הבא. מי שיש לו מעט זיתים ירוקים, אבל הרבה אוויר הרים, זוכה לרגע של חסד שהוא הטעם. באופן מפתיע, זה לא ציטוט של אייל שני, אלא של עמוס קינן, מתוך ספר התענוגות שהוא כתב, לילה טוב לבנות שלו, שלום ציון ורונה קינן. אז בשבוע הבא יתקיים אירוע מחווה לספר התענוגות, במסגרת כנס תרבויות הים התיכון, במשכנות שעננים בירושלים, בימים רביעי וחמישי. עכשיו, זה ספר שהוא קצת מפתיע בנוף עמוס קינני, נכון? מפתיע בנוף שלו, למרות שהוא חלק מהעבר מגוף העבודה שלו באופן מובהק, אבל הוא הפתיע אז בעיקר, בעולם המפאיניקי הזה, הצייקני של גבינה כחושה ולחם אחיד, בום, פתאום ספר סגול עמוק, עם איורים כאלה ותחריטים מלאי זימה. וחסילונים. וחסילונים, וארנבים, ושבלולים, וכל מיני דברים. ודברים שבעצם היו זורקים אז לים. תקריא לנו קטע קצר. אני רוצה לקרוא דווקא את הקטע שנועל את הספר, ומסביר קצת למה העיסוק הזה בתענוגות, בהקשר הישראלי. נקרא נעילה. ביום אחד בחודש יוני 1967 חזר המחבר כמו כולם מהמלחמה. אז ישב לו בבית והתחיל לחשוב כמה החיים יפים בעצם. ומפה לשם עלה בו רעיון, למה לא לכתוב ספר על החיים היפים ועל הדבר היפה בכולם, הלא הוא התענוגות. וכך מאז יום-יום בעוד האלבומים וספרי המלחמה ממשיכים להרוות את השוק היגע, ובעוד הנקרופילים מרעיפים עליו נקרולוגים, חשב המחבר שבעצם הוא יצא למלחמה כדי שיוכל להישאר בחיים. שהרי אין תענוג גדול יותר בחיים מאשר להישאר בחיים.
ולהישאר בחיים כדאי, כי אז יכול אתה ליהנות מיין טוב וממרק חם וממוזיקה על חוף הים ומאישה ומדג בתנור. בכל הכנות, מוקדשים הדפים האלה לאלה שהלכו ולא חזרו, כדי שכולנו, הנותרים, נוכל להמשיך ליהנות מן החיים, כי זה בעצם כל מה שרצינו. צריך לזכור שזה אחרי ששת הימים, כן. ממש אחרי, וזה נורא חשוב שהוא מדבר פה על המוות ועל הנקרופיליה, כי זה בדיוק איך לכתוב על החיים. זה לא תענוגות במובן שאנחנו חושבים עליו היום, של לשבת בספיים שמפניה בעוד כל מיני ילדים בסדנת יזע מייצרים לך את הדברים. לא, זה להיות מעצם מעצמות החיים, מהרקמה של החיים, לאיך להיות כאן עכשיו. זה מין הדרכה לאיך להיות בצד של החיים ולא בצד של המוות. בצד של היצירה והעשייה, בצד של שייכות לעולם ולא כפייה עליו. והוא באמת חי ככה או שהוא נהנה בעיקר לכתוב על זה? הוא באמת חי ככה. אני חושבת שכל דבר שהוא כתב עליו והיה חלק מהעולם האידיאולוגי שלו והיצירתי שלו, הוא בא לידי ביטוי גם בחיים, לטוב ולרע ועד, ולקיצוניות גדולה. אבל בטח שבמובן הזה האוכל והתענוגות... אז עכשיו באמת, בכל מיני תוכניות בפריים טיים של בישול, אנשים מדברים על הטעם של הבית שלהם, ומבשלים את עצמם ומגישים את עצמם ואת הביוגרפיה שלהם על צלחת. יש איזה טעם כזה? יש את הטעם של הבית שלכם או את הטעם... אצלנו במקום להיות בעולם ולהיזכר בבית, העולם בא לבית שלנו. זאת אומרת, כל העולם הגדול שלו לא היה בכלל מוכר אז, מקינשאסה ומהונג קונג ומהוואי. הוא היה עושה לנו, את זוכרת איזה מטעם מהוואי עם בננות? כן, כן, זה היה סלט מאוד מאוד ביזרי. סלט בננות עם בצל ירוק. היה מביא פטריות שחורות, זה אולי כשהיית קטנה או לפני שנולדת אולי. כן. היה מביא כל מיני פטריות מיוחדות שחורות מסין. ובאמת, אף אחד הרי לא היה, יש בינינו הפרש גדול, אז כשאני הייתי, אני גדלתי בשנות ה-70, אף אחד לא נסע לשום מקום, אף אחד לא הכיר את הדברים האלה. ואני חושבת שגם אחד הדברים שהיו מיוחדים בבית שלנו בהקשר הזה, שאבא שלנו היה זה שבישל, אני לא הכרתי משפחות שהאבות הדירו את הנשים מהמטבח, ובעצם זאת הייתה הממלכה שלהם, אז זהו, הם חייבים, הסנדוויצ'ים בבוקר, וארוחת ערב, וארוחת צהריים, זה עד כדי כך של אמא שלי באמת, אני חושבת שממש לא... לא הייתה נגישה על הרשאה. היה צריך ויזה. זה לא רק גרגרנות, וזה לא רק... זה באמת להיות יצירתי. זה באמת, כאילו, מאחורי ספר הבישול הזה, מסתתר ספר זן של איך להיות בחיים, איך להיות בעולם. ומאחורי ספר הזה, מסתתר מדריך פוליטי בכלל. אז אצלנו מסתתר קטע ארכיון קצר שאנחנו רוצות לראות. בסדר גמור. יש דברים שאני שונא בכל ליבי, יש דברים שאני לא שונא, שאני רק מתעב, ויש דברים שאני גם לא מתאהב אלא פשוט לא אוהב. יש דברים שאני בז להם, יש דברים שאני מזלזל בהם, יש דברים שאני לא יכול לסבול אותם, ויש דברים שאי אפשר לשאת אותם. אבל כל זה בא מאהבה. בלי אהבה לא היה קורה כל זה. מה הוא היה אומר על הכאן ועכשיו של ישראל? היה אומר שזה דומה לגלות ולא למולדת. שזה דומה בעיניו יותר לגלות. את רואה, אתה ראית המונולוג הזה, וזה מדובר על 30 שנה אחורה, אז אני מתארת לעצמי ש... או שזה, או שזה, או שזה מתרחב, הוא מאוד מצטמצם למילה אחת, שבטח לא הייתה מילה שנעים לשמוע אותה. אבל מצד שני, הוא היה גם בכל זאת אופטימיסט, וזה לא... זאת אומרת, נהוג לזכור את ה... את החלק הקצת... הנרגן. נרגן, אבל אני חושבת שבסופו של דבר באמת אהבה ואהבה עצומה ובלתי מתפשרת למקום הזה. הניעו את כל מה שהוא עשה. גם בספר, גם אצלנו בבית, להגיד שמות של תבלינים רק בעברית, אין דבר כזה... כן, שאגב, אז שמעתי, קראתי בתחקיר, שאת כמעט היית שם של תבלין, ולא רונה. יאי, איזה דיבור יש לי עם התחקירן אחר כך. רגע, רגע, רגע. איזה דיבור. לא, לא, אני לא יכולה להגיד, אני מנועה להגיד, כי אני מכירה בחורות מקסימות שקיבלו בסופו של דבר את השמות האלה. אז אני לא רוצה... עכשיו רצים לי בראש, כי כל המגירת תבלינים שלי מהבית, לא מעט תבלינים שהייתי... אוקיי, תודה רבה. אני יכולה לדבר איתכם באמת כל הערב, אבל נשלח את כולם פשוט לקרוא, מי שלא הספיק ומי שקרא, לעיין שוב. ולהגיע לערב שאמור להיות... משכנות שאנחנו, שיהיה כיף. פאנל מוזיקה ותענוגות. תענוג. תודה. תודה רבה. שפרה, מתי בפעם האחרונה קיבלת הודעה בוטה מגבר זר בפייסבוק? שפתחתי? בטעות, ביום חמישי, אני משתדלת לא לפתוח. חמישי האחרון? חמישי האחרון. וואו. אני לא אבקש ממך לצטט, אם את לא רוצה. לא, אני לא אצטט, אבל יש מי שהופכת את התופעה המשונה הזאת לספר שלם. לילה טוב, לשחורה. לילה טוב, לילה טוב. קוראים לך שחורה, כי פעם את החלטת שלא לחשוף בשמך?
החלטתי שלא. ואז את יפת במעין חליפת גוף נכון, שחורה? נכון, נכון, חליפת גוף שחורה כזאת. אנשים בגלל זה קראו לי השחורה. אבל הנה אני, זה בסדר. והספר הזה, איך למצוא חתן, בעצם מאגד את כל הפניות שקיבלת כן, מאנשים בפייסבוק? כן, מאגד את זה בתוך קונספט, עם הדרכות גם איך למצוא חתן, אבל לא טוב. מדריך למטריל. והכל שיחות אמיתיות בספר. הכל שיחות אמיתיות אמיתיות. אז אני, כשאני מקבלת הודעות כאלה, אני בדרך כלל, קודם כל אני בשוק, ואז אני חוסמת, מוחקת, עושה הכל כדי לשים את זה מאחוריי. ואת החלטת להתמודד עם זה. זאת אופציה, כן? אני לא אומרת שהדרך שלי זאת הדרך, אבל אצלי זה התחיל פשוט מהעניין של אם מישהו עושה לי את זה, אז אני רוצה, אני אומרת, אני אראה לך מה זה. כאילו, אני לא בא לי לבוא ולחסום, בא לי לענות לו. ומה המסר בסופו של דבר? מה המטרה היותר גדולה? המסר בסופו של דבר זה בעצם, זה יותר פונה לנשים, של לא להרגיש מושפלת אם מישהו שולח לך דיק פיק. בעצם להשפיל אותו בחזרה. הוא זה שצריך להיות מושפל. זה להפוך מקורבן למקרבנת. כן. בעיקרון. אולי תעזרי לי בתור מומחית לנושא. חקרת את זה לעומק. גורו. נחשפת לעומק הפסיכולוגיה הגברית המופלאה. מה מניע בן אדם לשלוח לבן אדם אחר שהוא לא מכיר תמונה של איבריו הפרטיים? ומה הם מנסים להשיג בזה? מה הם חושבים שיקרה? כשהכל מתחיל באימא. לא, אני חושבת שלרובם אני לא משארת בטוחה. סבשרת. חלק זה יכול להיות שאולתת עובד להם את... מעט, את יודעת, יש אנשים... כן, אני חושבת שזה עובד. לא, אבל אני חושבת שהרוב... לא, אני אומרת מעט, כאילו, האחוז הקטן, יש אנשים מכאן ולכאן. כן. ואני חושבת שפשוט זה עושה להם את זה. זה עניין, זה עושה להם את זה, שהם שולחים את הדיקפיק במישהי שלא רוצה רואה אותם. זה הגרסה הדיגיטלית של להתחשף בגן ציבורי, אבל... כן, כן. ובספר יש רק פוסטים אמיתיים, דברים שקיבלת... זה ברור, כן, הכל אמיתי. חוץ מהתת, יש לי גם כל מיני גגים אחרים שם של שאלות תשובות כזה, ודברים ששואלים אותי ודברים שאני יודע, זה דברים שכמובן שהמצאתי. וגם יש פה בעצם סוג של אלטר אגו ואת המדריכה. אני מחפשת שיחה שאפשר להקריא בטלוויזיה, ואני לא חושבת. אני לא מוצאת. יש לי חושבת. זה העניין, אני חושבת. תקריא בסוף את ה... איך קוראים לזה? את הזכויות, לא יודעת. את הזכויות שמורות? כן, זה אפשר לקרוא בטלוויזיה. על זה לא ישימו לי ביפ. כן. תגידי, עכשיו עם כל הקמפיין ש... אפשר ללכת בעצם. אוקיי, טוב. עם כל הקמפיין של מי טו שיש עכשיו, ושכולם באמת מדברים על זה, יש... את מקבלת יותר פניות או פחות פניות? הדף שלי קיים עוד לפני, אני לא מרגישה שיש בכך יותר עלייה או משהו. אני כמובן מאוד תומכת בקמפיין הזה. פנה לך מישהו מפתיע במיוחד, מישהו שהכרת, מישהו שהיית בהלם ולא האמנת שזה קורה לך? לא, אני לא יודעת, לא. לא. אני פשוט, או שאני כבר אדישה לזה, אז אני לא מופתעת. אבא, די, סתם לא, לא, אבל... בשאלה הכי חשובה, למה תמיד יש להם שקיעות כתיב? כי הרבה זה בגוגל טרנסלייט כותבים לי, או שגם סתם עם אמות, כאילו, יש הרבה גם שכותבים לי ואני לא מכניסה, אני יותר מכניסה את האמות, אני יותר רוצה להכניס מה לעשות. או שאין, אבל את יודעת. תודה רבה. אנחנו ניקח מזה את ההמלצה להגיב בחזרה. כן, מי שרוצה. כאילו, הרעיון הזה בעיקר פשוט לא להרגיש מושפלת, לא לקחת את זה. לא, זה הרעיון. לצחוק עליו. על מה שבא לכם. תודה רבה, נועה. תודה לכם. נצא עכשיו להפסקה ממש ממש קצרה, ואז שבוע הג'ירפות נמשך. הידד. התוכנית משודרת בחסות. מזגני דייקין, אתם מוזמנים להתאהב. דייקין. תנורים זה עלם, וגם מזגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה... עלם! ממי, תהיה בסדר מחר? כולה כמה סידורים מול הרשויות? לא, כי בפעם האחרונה שהיית צריכה כולה לקבל את הרישיון שלך. שימו לב, דחפתי, אז זו התשובה שלהם. טוב, מה, נהיית לי עכשיו ערוץ ההיסטוריה? אנחנו כבר לא שם. גוב.il חודש והתעדכן, ועכשיו יש בו יותר שירותים דיגיטליים שאפשר לבצע מהבית, גם מהטלפון הנייד. אני אשתדל להיות השליח של המסרים של קבלה על האב. יש היום אלפי מתפקדים בליכוד שהם חברי קבלה לעם. הוא מרגיש כמו בורא. מישהו
לדבר לשון הרע על משהו ששייך להשגת המטרה. שטח הפקר, סודות הקבלה, מחר אחרי חדשות הערב. בחמישי, רוני קובן פוגש את איתי אנגל. וואי וואי. העיתונאי שראה הכל, עשה הכל, חוץ מלדבר על זה. ברגעים הראשונים שהגעתי לשם לסרייבו, תרתי משמע, הרגליים שלי כשלו. בתוכנית רעיונות חדשה. אתה לא מדמיין את ה-worst case scenario? אתה רוצה לדבר על זה? שלא שומרת שום דבר בבטן. אני נראה כמו אחד שמצלם למתנסים, והם פותחים את הפה ומדברים על אמת. האמת יוצאת. פגישה עם רוני קובן, תוכנית הפתיחה, חמישי, ב-10. ערב שבת בין השמשות. הפעם נשוחח עם אייל שני על כוחו של הנזיד לעצב את ההיסטוריה ואת התודעה. בשישי. אמרנו כבר שזה שבוע ג'ירפות? קבלו אותם עם מי שלא חולם, כועס. כמה השינה, זה הכרה, לא ישן. ומי שלא ישן לא חולם. ומי שלא חולם, כועס. ומי שכועס, כועס. ומי שלא אוכל, רעב. ומי שרעב, זאב. ומי שזאב, זאב. וכמה מדרגות נעלה עד שנראה זה את זה. חוזר אל המיטה, שמיכה אהבה, לא נושם. ומי שלא נושם לא עוצר. ומי שלא עוצר שופר. ששובר ישבר ומה שלא עובר לא עובר וכמה מדרגות תעלה עד שנראה זה את זה שאין לו חולם ומי שלא חולם כועס שכועס כועס ומי שלא אוכל רעב ומי שרעב זאב ומי שזאב זאב ומי שלא נושם לא עוצר ומי שלא עוצר שובר ומי ששובר ישבר ומה שלא עובר כישרון. תודה רבה לג'ירפות. השיר הזה.
מחר יהיו כאן רוני קובן ורננה רז. אנחנו ניפרד עכשיו עם קליפ חדש לאסף אמדורסקי, המפקדים של מוגרבי, עם הופעת אורח מפתיעה של שולי רנד. לילה טוב. המפקדים של מוגרבי נחתו פה לא מעט שנים אחרי שהקולנוע נשרף. אריות השמירה